לא הכנת מראש רשימת שאלות. אני יש לי שאלה אחת. מה השאלה? אני אמרת שרציתי קצת ואני אומר משהו. נו. ואמרת אני אתקשר אליך, אני אשאל אותך משהו. אמרתי, מאיפה אתה תדע מה לענות לי על משהו שעוד לא קרה? אתה חושב שהוא לא קרה? כן. בוא ננסה, אז מה אתה שואל? אז אני נניח אני אשאל אותך, אני רוצה לעשות איזשהו משהו. ואני לא יודע מה לעשות, אבל שאלתי התייעץ. אתה שואל איך אפשר למצוא תשובה למשהו שלא קרה? משהו שעוד לא קרה. אוקיי. אני רוצה לדעת איך להתנהג. אתה בטח לא היית נוכח באירוע שעוד לא קרה, אז מה אתה תגיד לי? מה אתה חושב? שאתה לא יכול להגיד לי. אז מה אתה שואל? מה? אז מה אתה שואל? שאם אני חושב... אז למה אתה שואל? אתה יש לך כבר את התשובה. אז התשובה? אז אין שאלה. לא, אז למה שאלת? לא. טוב, זה לא מסובך, תקשיב, אל תסבך, מאוד פשוט. הרגע שאתה מתלבט מה לעשות, זה אומר שהאירוע הזה כבר קיים. הוא קיים אצלך בראש. אם לא היית יכול לחשוב עליו, זה אומר שהוא לא יכול להיות. אם אתה יכול לחשוב עליו, זה אומר שהוא יכול להיות. אוקיי, עכשיו הרגע שאתה יכול לחשוב עליו, זה אומר שהוא כבר קרה. לא הרגע שאתה יכול לחשוב עליו, הוא כבר קרה. הרגע שחשבת מה אני אעשה אם, פירושו שהאירוע כבר קרה, עכשיו אתה רק חושב עליו, אתה מנתח אותו. הוא כבר קרה. הוא אצלך בראש כבר רץ. הוא עוד לא קרה, יש לי אותו במחשבה. נגיד שאתה בא אליי ואתה שואל אותי מה לעשות אם יקרה משהו. נכון. יפה. אז מה אני עושה? אני מבחינתי לוקח את האם יקרה משהו, הופך אותו לקורה משהו, ובודק מה עושים אם קורה את אותו דבר. עוד פעם, אתה בא שואל אותי מה לעשות אם יקרה X, אוקיי? מה שאני עושה, אני לוקח את ה-X, הופך אותו לקורא עכשיו X, קורא, אבל אני יכול להגיד, קורא שיש פה פיל, אני יכול להגיד... אתה יודע, נניח כשאתה עושה את זה, נניח יש כמה נפרשות פועלות בתוך האירוע הזה, איך אתה יודע מה הם יגיד? אנחנו לא יודעים מה הם יגידו, אבל אנחנו לוקחים אפשרויות. מה האפשרויות שהם יגידו? זה מה שאני אומר, אני בדיוק שאתה לא יודע. לא, אז אתה מתכוון לומר שגם אתה לא יודע מה הם יגידו. לא, גם אני לא יודע. לא, הבנתי, הבנתי, הבנתי. אתה מתכוון לומר שיש לך שאלה אחרת. אתה אומר, זה כמו להתייעץ על משהו שאתה יודע שיכול לקרות משהו שאתה לא יודע מה הוא. נכון. זאת אומרת, זה כמו, אם אני אכנס הביתה ויקרה משהו שאני לא יודע מה יקרה, מה אתה מציע לי לעשות? נכון. קוראים לזה משחק מלחמה. אבל אתה עוד לא נכון? אז מה התשובה? אז לפי מה אני נותן? יפה, אז נותנים, אם ככה אז ככה, ואם ככה אז ככה, איך מתחזים תוך המחשב? אם האויב יעשה ככה, אני אבוא מפה, אם לא אבוא מפה, אני אעשה ככה. איך מתחזים תוכנה? זאת אומרת, אם ככה, אם אחרת ככה, יש לך לתת אותו דבר, מה ההבדל? אז שלוש אפשרויות. אז בודקים. אם אתה להסכים או שלא מעניין אותי. אוקיי. בסדר, שלוש אפשרויות שאלו לי, ואמרת, אז אני אשאל אותך. אז תגיד לי, או שהוא הסכים, או שהוא לא הסכים, או שלא מעניין. לא, אבל תקשיב, תקשיב, תקשיב. כשאתה בא לשאול אותי שאלה, אני קודם כל שואל אותך מה אתה רוצה להשיג. כשאתה בא לשאול אותי שאלה, להתייעץ איתי על איזה משהו, אני קודם כל שואל אותך מה אתה רוצה להשיג, מה המטרה. קודם כל תאמר לי מה המטרה. אחר כך אנחנו בודקים מה האלטרנטיבות, כאילו מה האפשרויות שיכולות להיות. האפשרויות שאני יודע. לא, שאתה יודע. מה האפשרויות שאתה חושב ואז אנחנו בודקים ביחס לכל אופציה. יש פה בעיה, כי אולי אנחנו לא יודעים את כל האפשרויות. אנחנו לא יודעים את כל האפשרויות. אז מה אתה? לא, אז אני אגיד לך. אנחנו לא יודעים את כל הצורות של כל האפשרויות, אבל אנחנו יודעים את כל האפשרויות. כי בסוף או שיש או שאין, או שהוא רצה או שהוא לא רצה. אנחנו לא יודעים מה בדיוק הוא יגיד, איך הוא יגיד, את הלבושים אנחנו לא יודעים, אבל את הקו הכללי אנחנו יודעים. כשאתה יוצא לכביש, אתה לא יודע איזה רכבים ייסעו מולך, אבל אתה יודע איך לנסוע. כי יש לך את המבנה הכללי, אם ברכב ממול עושים ככה, לא אם ברכב כחול במהירות X, יש לך מבנה כללי. אתה נגיד, בוא נדבר על הסיפור שלך, מה הסיפור? אתה רצית להתייעץ, אם יקרה משהו מסוים, אז איך לפעול. אז מה שצריך לעשות במבנה, במבנה החשוב... יש לך אפשרויות, ואני לא יודע מה לבחור בין, איזה אפשרויות, מה לבחור באפשרויות. אתה צריך לבחור בין שלוש אפשרויות? יש שלוש אפשרויות? נו. אני צריך להחליט איזה אפשרות לקחת. אוקיי. יש פה עוד בעיה שאני לא יודע אם אני בכלל רוצה בכלל לעשות את זה. יפה, אז מה עושים? יש הרבה אפשרויות. יפה, אז מה עושים? אז מה עושים? מתחילים מההתחלה. חכים לרגע שזה יגיע או ש... שלב ראשון מבררים מה אתה רוצה. בלי להבין מה אתה רוצה, אין לאיפה להתקדם. זה בזבוז זמן. זה כמו רוח. אתה עלה ברוח, ימינה או שמאלה. אוקיי.
קודם כל בירור צרכים. קודם כל בירור צורכי הלקוח. אני מבין מה אני רוצה, אז אני כבר לא צריך להיות גם שום דבר אחר. אוקיי. אז אני יודע באיזה שעות לבחור. אבל אם אני לא יודע... צריך לחכות לבלתי צפוי, מה זה הפרק? זה מה? צריך לחכות לבלתי צפוי. אתה יודע, בהסתברות כזו או אחרת, אבל פתאום יקרה איזה אירוע ש... אם אני מחכה לבלתי צפוי, אז אני לא צריך להתייעצים אף אחד. תקשיב, כל מה שאני אומר זה פשוט. ברגע שיש לך התלבטות, דבר ראשון, תוודא מה אתה רוצה. אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, תעצור שם, אל תתקדם קדימה. אם עוד לא יודע מה אתה רוצה, לאיפה אתה מתקדם? קודם מה אתה רוצה, אחרי מה אתה רוצה, מה אתה חושב שיכול להיות, עכשיו תבדוק מה נראה לך הכי הגיוני ביחס למה שאתה רוצה. עכשיו, מה שאלת מההתחלה ואיך זה ענה לך? לא, אמרתי לך 300 שקל. אה? אני שמח. עכשיו תקשיב. אבל עכשיו נוצרו לך עוד שאלות, עכשיו תקשיב. מה רצית לשאול בהתחלה ואיך זה ענה לך לשאלה? יש לי שלוש אפשרות לעשות עסקה מסוימת, ולא יודע מה להחליט. עכשיו אתה יודע מה להחליט? מה? ועכשיו אתה יודע מה להחליט? אז הייתי צריך להחליט עד הבוקר. נו? ובבוקר המציאות החליטה בשבילי. נניח. טוב, אתה מרוצה? כן.